דאבל ג'וינט נסיגה, התחמקות, חיתוך, קרוס הוק, סגירה ימין, סגירה שמאל, לשבת, צעד רדיפה, ג'אב ראש, קרוס גוף, אפרקאט. דאבל ג'וינט נסיגה, התחמקות, ציר, קרוס הוק, סגירה, סגירה, לשבת, לצאת, ג'אב, גוף, אפר. דאבל ג'אב, התחמקות, ציר, אחת, שתיים, סגירה, סגירה, לשבת, לצאת, ראש, גוף, אפר. קרצל, תנועת ראש, תנועת רגליים, ג'אב עובד לראש, לגוף, כל כמה שניות, יוצאים לקומבינציה, נסיגה, ציר, סגירה, ורזזים. עולים, יורדים, חמש, ימין מובילה, חמש, שמאל מובילה, עשר סך הכל. יורדים, נמוך, עולים חצי, יורדים שוב, עולים, סקווט, חצי, עולים, עשר כאלה. עולה משיכת ברכיים עשר, למשוך ברכיים, לגעת בעקבים, עשר עליות.